במוזיאונים הפתוחים אומנים ותיקים, כאלה שפעלו כאן ופועלם נשכח, לצד אומנים מחשביים, צעירים ובוגרים. תערוכתו של פרנץ ברנהיימר, שולחנו של אדם, ותערוכתה של תמרה ריקמן, עבודות שלא עשיתי. מדי שנה האלוהים מבטיח שאוטוטו יגיע המשיח, ובקלי קלות נצא מן הגלות אל ארץ גפן תאנה ואבטיח. מדי שנה האלוהים מבטיח, וכל איש זאת הלא יודע בלבבו, שהמשיח המשיח לא יבוא, כי כאן העם נותן סלוט למקצועות שבגלות, ואלוהים שבשמיים יודע שהכל אוויר ומים, וכל בוגר וכל קטין רוצה להיות רק עורך דין, ולהרוויח, להרוויח, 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 ולא צריך שמין משיח יבוא לכאן, הרי גם ההיסטוריה הוכיחה כבר מזמן שכל מי שיוצר כאן וכל מי שעוצר כאן הוא המשיח.